איך אמר פעם אותו פרופסור? פרופסור, פו על הפרצוף שלו. פרופסור, בושה וכלימה. זה בן אדם שקורא לו פרופסור? תשמעו מה הוא אמר. אמר, אם הבן שלי יחזור בתשובה, אני מעדיף שיהיה נרקומן, רק שלא יחזור בתשובה. מעדיף נרקומן, אתם מבינים? ילמד תורה לא, נרקומן זה יותר טוב. בעיקר שלא יהיה. אתם מבינים לאן הם מוליכים את העולם? עשו אותנו מוקצה מחמת מיוס. ועל כלום, תראו לכם על כלום. על כלום. הם יודעים טוב מאוד בתוך ליבם את האמת, שהמקום הכי מצליח בעולם זה עולם התורה. הם יודעים את זה מצוין. הם יודעים שהחינוך הכי טוב זה שם. הם יודעים שהבנות הכי טובות זה שם, והבנים הכי טובים זה שם, והזוגות הכי מאושרים זה שם. הם רואים את זה בעליל. הם רואים את זה בעליל. הם רואים בעליל כמה מתגרשים אחוזים אצל חילונים, שלכאורה שם לא צריכים להתגרש בכלל. הכל מותרים לכם, שרואים לכם, וואלה, אין הלכות, אין כלום. וואלה, ים מעורב, חוף מעורב, זה מעורב, יום מעורב ירושלמי. הכל, אוכלים הבא, שותים הבא. לא שבת, לא חגים, אתה עושה מה שאתה רוצה, היא עושה מה שהיא רוצה. ליברלים, אלכוהול, בואי נה, צריך להיות הכי טוב. והמציאות מראה רבותיי את ההפך, שזה החורבן הגמור. אין שם מסגרות. אין שם כללים, עושים מה שרוצים, זה חורבן. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה, המדינה היום תחליט להיות ליברלית, כל אחד עושה מה בא לו. אין שוטרים, אין גנבים, אין כלום. אתם יודעים מה יהיה פה? 5 דקות כולם מתים פה. 5 דקות כולם מתים פה. זה דוקר את זה, זה דופק לזה, זה מכניס לאון, לב אבן משתלבת למוח. זה, ההוא לא... אתם יודעים מה יהיה פה? בכביש אנשים מדרסו אחד את השני. לא יראו, יבואו עם השאית, יעלה על כולם. ההוא בא, ינחת עליהם עם המטוס, מי למעלה. יהיה פה ירושימה ונגד, אתם יודעים מה יהיה פה? יהיה פה בית משוגעים יהיה פה. הגמרא אומרת, למלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. לעולם יתפלל אדם בשלומה של מלכות. תתפלל על השלומה של מלכות, על השוטרים שיצליחו. למה? ילמלא מוראה של מלכות. אם אדם לא מפחד ממשטרה, לא מפחד מחוק, איש את רעהו חיים בלעו, יוכל אותו. אז מה זה ליברליזציה? אתה יכול להנהיג עולם בלי משטר? בית ספר בלי משטר אתה יכול להנהיג? חברה! כל חברה בעולם יכולה לעמוד בלי משטר, אם הבעלים לא יעמוד ויפקח על ה... יאכלו אותו חי! הפועלים לא יעשו כלום, יקחו לו את כל הכסף ויאכלו אותו. הגמרא אומרת, אתה רוצה לאבד ממונו? או, הגמרא מסכת בבא מציעא, מביאה. ילבש כלי פשתן, רש"י אומר שהם מתקלקלים מהר והם יקרים מאוד. ישתמש בכלי זכוכית, נשברים, ויזכור פועלים ואל ישב עמהם. תן להם לעבוד ותלך, תסתכל מה יהיה לך אח שלי. גם אם יש לך מיליונים, לא ישאר לך שקל, גם את האור יקלפו לך. למה? אם אין משטר, אין כלום. רבותיי, בתורה יש משטר, יש הלכות, יש חוקים, יש מתי אתה קם, יש מתי אתה יושן, יש אתה הולך להתפלל, יש את זה אתה אוכל, את זה אתה לא אוכל, יש פה, הנה, עכשיו אשתך מותרת, עכשיו אסורה, טק, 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 אני חייל. מי שחייל, תראה אותך איך הוא נראה. רבותיי, מי שעושה מה בא לו זה עבריין. זה פושטק, זה אחד שיחריב את העולם. תסתכלו ברחובות רבותיי, שוטר יכול לעצור אותך, להגיד לך למה אתה מסתובב, זה שוטטות עכשיו. שוטטות, מה אסור להסתובב? הביתה מותק. למה שאתה מתחיל להיות שעומם, אתה תהפוך את העולם.